והשיג לכם דיישת בציר, ובציר השיג את זרה, ואכלתם לכם לסובה, ואכלתם ישן ושן, וישן ולחדש הוציאו, הוא אומר רשי, לא יספיק, ארור, אתה מוציא את זה, מכניס את זה, מוציא את זה. שואל אבא סיין, מה עם ביטול תרא? ועוד השאלה שכולם שואלים, גם הרמב"ן, גם הרב בכי, למה אין עולם הבא? מה, למה אתה בטל את העולם הזה? למה אין כאן עולם הבא? אם ברוגודי תלכו, יהיה לכם בעולם הבא! קיגל. רוחני. שבגן עדן עם אברהם אבינו, עם גדול העולם, אברהם, יצחק, יעקב, ברן אבא בסלי, עובדיה, רב שח, רב גלזר, גדול העולם. אבוי זי, אז מה פשוט? אתם יודעים מה התשובה? אתם מכירים את ה... כמו שאמרתי מקודם, הם נפגשים, איפה אתה אוחז? תגיד שלום, איפה אתה אוחז? הרב עטרי, אתם מכירים את הרב עטרי? דרך הבעל שם טוב. אני מכור לאלון שלו, אני מכור. אני מחפש את זה כמו אחד שמחפש... כמו אברך שמחפש קפה. כתב פעם אברך מחפש קפה ואין קפה, קפה בכולל, הוא הופך את המקרה, מוציא אותו עד שהוא מוצא קפה. הוא מביא שם את היסוד הזה. הוא מספר שהוא נפגש עם אחד החברים, הדודים שלו, שהוא תמיד חוכם, אחרי 5 שנים שלא ראה אותו. והוא שואל, דרור הרב עטרי, איזה טייסס אתם עושים? ראית מה הוא אמר? ראית מה עשיתי לו? 80%. אומרת תפארת שלום אל אדומסק. זה 90. הוא אומר, תגיד לי שלום. הוא אומר שהתקשרו עליו הורים, תשמעו איזה אנשים מטומטמים יש בדור שלנו, השם ישמור ויציל. מה עושים אם הסבא נותן נשיקה לנכדה? איך מעירים לו בעדינות? הוא מלטף אותה ונותן לה נשיקה לנכדה שלו, בת 3. הוא שואל, מה הבעיה ש... לא, אנחנו לא רוצים להרגיל את הילדה לדברים כאלה. ויש כאלה שהסבא בעצמו לא נוגע. לא, לא. לא נוגע בילדים, קטנים. זה... מה זה מותר? זה הבן שלך, תן לי שיקה לבן שלך, לא, לא. שום דבר, שיתרגלו, אין דבר כזה. עכשיו זה סבא, אחרי זה סבא, אחרי זה סבתא רבא, אחרי זה... אבא. עזוב, עזוב, עזוב. אחרי זה סבבה. זה היה משפט שהיה חסר. תחילה עכשיו. שנינות נמחקה לכמה דקות. כמה שניות. הוא לא רוצה להרגיל את הילדים שלו לתת להם נשיקות, למה שלא יודע, אם הוא עושה כזה נשיקה, כאילו מה? חיבוק, מה אתם מסתכלים? זה לא יש אפשר. עכשיו עוד משהו, לא תבינו נכון. כן, יש כאלה באמת שזה כאילו, זה נקרא פריגיאדה יותר מדי גדולה, שבחורים, אתה יודע, נפגשים, אה, מה יש בכפרה עליך? זה באמת, זה לא קשור ל... זה שכונתי יותר מדי, כן? תכף תרבו כמו הסודני, ככה אמר, כתף ככה, כן? אברכים, אנשים מבוגרים, רואים אחד את השני, חיבוק, בסדר, חתונות, יודעים. בסדר. אבל אבא לבן, אבא לבת, סבא, הוא לא נוגע בבת שלו, לא נוגע בבנות. לבת שלך, לא, היא בת, לא פלוג. אם היו יודעים מה חיבוק עושה לילד, מה נשיקה עושה לילד, גם ילדים גדולים. אני רואה את הבן שלי, לאט, עם הכל, עם הכל. הייתי יום, לא הייתי בבית יום שלם, לא ראיתי 24 שעות. תפסתי לו את היד, שקתי לו את היד. התגעגעתי אליך. אוטומט, הוא מנשק בחזרה. אוטומט. אוהב את אבא שלו, צריך לטף את הילד. יש בברסלב, יש כזה דיבור שלא יותר מדי, כי זה מוריד מהדיסטנס של אבא. זה משהו אחר, שדיסטנס. אבל אין בעיה, תיתן. תיתן לבן מה שצריך כאלה. ובפרט בדור שלנו, היום בדור שלנו, אם לא תיתן לו, אתה יחפש בחוץ. אם לא יהיה תשומת לב בבית, הם יחפשו בחוץ, תשומת לב. גם בבקרים, לא רק לערבים, גם בבקרים. גם בצורה, אני רוצה לתקן את מה שאמרת, שומעים. קיצור.
רבותיי, הוא נהיה סבא קדישה. קודם כל תהיה סבא! אחרי זה תהיה קדישה. סבא שמגיע צריך לנשק את הנכדים שלו. צריך לחבק את הנכדים, זה אוטומט! אבל מה עשו לנו? הכניסו לנו כזה עננה כזאת שהדב שלו אומר, תראה! זה צריך להיות ככה. ככה. עוד לפני אלול. אלול זה בכלל, זה כאילו, זה וריאנט יותר קשה. הפיל הרבה חללים. אבל אתם יודעים שאני יהודי מאוד פשוט. לא, באמת. לא, לא, מה, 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 אני לא פשוט, אני עשי הסחבא ועשי הזה, אני אין לי שום, אני לא מתנסה ולא כלום, תודה רבה לשם, אני גם לא מרגיש כלום. בקיצור, לא משנה, עכשיו, אל תסמכו אותי עכשיו. אל תסמכו אותי. יש פה חידושים רציניים ביותר, כן. חידושים רציניים ביותר, אין לי זמן. שים לב, כל מי שקופת, כתוב שבכל מכה היה גם מכת חושר. כל מכה שבא לי, אתם מוסיפו את הטבע הסבולן. טוב, אני אדם מאוד פשוט. לא האמנתי, לא, אני, אתם יודעים, אני אוהב, צוחקים, אוהב לי מאוד, אני מאוד אוהב לצחוק, מאוד. שליפר, אומר לי, רגע, תן לי התבטאות, לא דיברתי כבר כמה זמן. אני מאוד אוהב לצחוק. כיף, פעם, עושים צחוקים, דנו, כשזה הכל בקדושה וטהרה, הכל בסדר. כמו השטיבלך של החילונים. זה כיף.